זה מתחיל באי נוחות קלה, ותוך זמן קצר הופך לתחושת דחיפות שאי אפשר להתעלם ממנה. לבסוף כבר אי אפשר לחשוב על שום דבר אחר, ומרוב ייאוש אתם מתחילים לחפש שירותים עד בני אדם אמורים להטיל שתן לפחות 4 עד 6 פעמים ביום, אבל לפעמים הלחץ של החיים המודרניים מאלץ אותנו להתאפק. עד כמה ההרגל הזה מזיק וכמה זמן הגוף יכול לעמוד בזה? את התשובות נמצא בפעולתה של שלפוחית השתן, כיס אובלי הנמצא בתוך האגן. סביב המבנה הזה נמצאים כמה איברים נוספים, שיחד מרכיבים את מערכת השתן בשלמותה. 2 כליות, 2 שופחנים, 2 סוגרי שופחה ושופחה. מהכליות מטפטף באופן תמידי הנוזל הצהבהב הידוע בשם שתן. הכליות מייצרות את השתן מתערובת של מים ותוצרי הפסולת של הגוף, ומתעלות את הנוזל הלא רצוי לשני צינורות שריריים הנקראים שופחנים. הם מובילים את השתן למטה אל האיבר החלול הנקרא שלפוחית השתן. הדופן השרירית של איבר זה עשויה מרקמה שנקראת שריר השלפוחית, שנעשה רפוי כשהשלפוחית מתמלאת, ומאפשר לה להתנפח כמו בלון. ככל שהשלפוחית מתמלאת, כך שריר השלפוחית מתכווץ. סוגר השופחה הפנימי נפתח באופן אוטומטי ובלתי רצוני, והשתן משתחרר. הנוזל זורם בשטף כלפי מטה, נכנס לשופחה ונעצר בסוגר השופחה החיצוני שפועל כמו ברז. כשרוצים לדחות את הטלת השתן, הסוגר נשאר סגור. כשרוצים לשחרר אותו, הסכר יכול להיפתח באופן רצוני. אבל איך מרגישים שהשלפוחית מלאה ויודעים מתי לעשות פיפי? בתוך שכבות שריר השלפוחית יש מיליוני קולטני מתיחה שמופעלים כשהשלפוחית מתמלאת. הם שולחים אותות לאורך העצבים, לאזור העצה של חוט השדרה. אות תגובה רפלקסיבי חוזר לשלפוחית השתן וגורם לשריר השלפוחית להתכווץ מעט וללחץ בשלפוחית לעלות, כדי שתהיו מודעים לכך שהיא מתמלאת. בו זמנית נפתח סוגר השופחה הפנימי. זה נקרא רפלקס ההשתנה. אם זה לא זמן מתאים להטיל שתן, המוח יכול להתנגד לכך על ידי שליחת אות נוסף לחיווץ סוגר השופחה החיצוני. כשכמות השתן מגיעה ל-150 עד 200 מיליליטרים, הדופן השרירית של השלפוחית נמתחת מספיק כדי שתוכלו לחוש שיש בה שתן. בכמות של כ-400 עד 500 מיליליטרים, הלחץ הופך לאי נוחות. השלפוחית יכולה להימתח רק עד שלב מסוים. בכמות העולה על 1,000 מיליליטרים, היא עלולה להיקרע. רוב האנשים יאבדו את השליטה על השלפוחית לפני שזה יקרה, אבל במקרים נדירים מאוד, למשל כשמישהו לא מסוגל להרגיש את הצורך להטיל שתן, הכיס יכול להיקרע באופן כואב הדורש ניתוח. אבל בנסיבות רגילות, ההחלטה להטיל שתן עוצרת את האות מהמוח לסוגר השופחה החיצוני, וגורמת להרפייתו ולריקון השלפוחית. סוגר השופחה החיצוני הוא אחד משרירי רצפת האגן התומך בשופחה ובצוואר השלפוחית. טוב ששרירי רצפת האגן קיימים, כי הפעלת לחץ על המערכת על ידי שיעול, איתוש, צחוק או קפיצה יכולה לגרום לדליפה משלפוחית השתן. אך שרירי רצפת האגן שומרים על האזור סגור היטב עד שאתם מוכנים לעשות פיפי. אבל אם מתאפקים יותר מדי, גורמים לשתן לצאת בכוח מהר מדי, או מטילים שתן ללא תמיכה פיזית מתאימה, עם הזמן השרירים האלה עלולים להיחלש או לסבול מעומס יתר. זה יכול לגרום לפעילות יתר של רצפת האגן, לכאב בשלפוחית השתן, לתחושת דחיפות או לאי שליטה במתן שתן. לכן, כדי לשמור על הבריאות לטווח הארוך, לא כדאי להתאפק. אבל בטווח הקצר לפחות, הגוף והמוח שלכם דואגים לכך שתוכלו לבחור את הרגע המתאים להתפנות בהנאה. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הרשמו לערוץ זה ולימדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים, ועד הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.